ועכשיו מכאן לשם. עוד מעט נדע על זה יותר. מכאן לשם בשום תמרור, הכל נראה מאוד מכור, אבל בכל זאת יש זריחה בחוץ, ומחפשים את הכפתור שימלא אותנו אור, סוגדים לשמש, מחכים בקור. מה חשוב יותר ממה? המדרונות, התהילה שבא הרגע ורגע נעלמה, השאלות או התשובות, הטעויות הנכונות, ואיך בפנים שוכנת אמונה. בכביש מהיר או בסלון, מי יהיה מקום ראשון, ומי בטרם עת ילך לישון. לא משקרים את האחרים, לא משקרים את האחרים, ומרגישים עם זה הכי לא טוב. מה חשוב יותר ממה? המדרונות, התהילה שבא הרגע ורגע נעלמה, השאלות או התשובות, הטעויות הנכונות, ואיך בפנים שוכנת אמונה. אז אמרתי לכם, יש לי שני אורחים הערב. הראשון שבהם הוא יואב אסיף. שוב שלום. היי איציק. אהלן. פתחנו עם מכאן לשם, אחד הסינגלים מתוך הפרויקט שלך, יואב האספה, נכון? כך זה נקרא? כן, זה בעצם הסינגל השני. כן, עם הזמרת אלינור שריקי. נכון. תן לנו איזה מין תעודת זהות שלך, יואב והאספה. יואב האספה, בעצם מי שעומד מאחורי הדבר הזה בגדול זה אני, יואב אסיף. מוזיקאי, מפיק מוזיקלי. האספה זה מאסיף? האספה זה נגזר מהאסיף, אבל בעצם לקחנו את זה בקונטקסט רחב יותר של אסופה של שירים, אסופה של אמנים שמצטרפים אליי, והולכים איתי את הדרך הזאת ביחד. כן, אלינור ששרה מכאן לשם, היא אחת הזמרות בפרויקט, הייתה גם חיה סמיר ומני בגר, שעוד נשמע אותם בהמשך. אומרים שהמוזיקאי של היום הוא מאוד בודד, אבל לשמחתי התברכתי בכמה חברים מוכשרים שנרתמו. וכמה זמן אתם בעצם כבר פעילים? אנחנו, מאז שהתחיל הפרויקט, זה כמה חודשים, הייתי אומר חצי שנה פלוס, משהו כזה, מאז שיצא הסינגל הראשון. צעירים. כן, אנחנו צעירים בנפשנו. מי באמת הגרעין של האספה, חוץ ממך? הגרעין בעצם, זה באמת אני, יחד עם מי שבא להתארח, שזה אלינור, חיה שהייתה מני, יש את סעיד, שהוא בחור איראני, מוזיקאי מוכשר מאיראן. שזאת הסיבה בעצם שאת פה. כן, התלהבת מהסינגל האחרון שיצא. כן, הוא הגיע אליי והוא לחד את עיניי ואוזני, ואז ככה התוודעתי אל כל האספה הלאומית הזאת. בוא נשמע עוד שיר, ואחרי זה אנחנו נגיע גם
Touch You, שבגינו אתה לחדת את אוזנים. אנחנו נשמע עכשיו את מני בגר וחיה סמיר בשיר שנקרא לא מפחד. שיר שנקרא לא מפחד. איך באמת נולד השיר הזה ואיך הוא התחבר אליך? השיר הזה בעצם נולד מתוך האיש יצחק רבין, זיכרונו לברכה. כן, אתם מקדישים לו אותו. כן, כן, שגם כתבנו שם בהקדשה, כתבתי בהקדשה שבאיזשהו מקום, בסופו של דבר, אולי דרכו הפוליטית לא יפתה איזשהו קונצנזוס, אבל אני חושב שגם היום אין מחלוקת שהאיש היה מנהיג ועשה את כל מה שיכל לעשות בשביל המדינה. ואחד האנשים הבולטים כאן במה שהוא עשה, ועם כל האקט הנורא של מה שהיה לפני 20 שנה, בעצם אז אני הייתי סוג של נוער הכיכרות, הלכנו לבכות בכיכר, והנאום שלו שאחר כך שמענו שוב ושוב חזר וחלחל וטלטל אותנו כל פעם מחדש, זה בעצם מה שהביא אותי לכתוב את השיר לא מפחד. אז בואו נשמע אותו, מני בגר וחיה סמיר, לא מפחד. לא מפחד, לא מתרחק, לא מתקרב במזרח התיכון, לא מתענק, לא מתענק, לא מתפלל לדגלים או לאום. העולמות שלי ושלך יכולים להיות כמה רוצה בלב חדש לחבק בלי לשאול שאלות על מי שהייתי, על מי שהייתי
יוצא בשלום, והקול הזה מנסר בחללו של עולם. לגמרי רבין. לא עם מענה. כל המיוחד שלו. צריך אולי להגיד שבטח שמת לב ככה, שמבחינת הסאונד שאנחנו שומעים, יש כאן איזושהי מתחתיות איטית. זיקה לשנות ה-80. תמיד אומרים שהאיטיז היו מתחתיים וקרים, אבל אני תמיד אומר שלא נכון, שהיה שם הרבה מאוד חום. זכותך. כן. אני בעד ה-70s. אני גם אוהב את ה-70s. אולי נעשה, אולי נלך לשם גם מתישהו. נהדר. השיר הבא שאנחנו נשמע הוא בעצם, הוא מחווה לאיטי, זה הטלפון שלי, יש לו חיים משלו ומודיע מדי פעם. השיר הבא הוא בעצם שיר אתה יודע מה, בהמשך לרבין הוא סוג של עוד סנונית או אפשרות של שיתוף פעולה. אבל למה שאני אספר? תספר אתה. כן, אתה בטח מתכוון ל-Touch You, שזה הסינגל האחרון שיצא מתוך הפרויקט, ובאמת בו יש שיתוף פעולה עם בחור מאוד מוכשר, מוזיקאי מאיראן, איראני מאיראן שנוהג במכונית איראנית, שמו סעיד חוסייני. נפגשנו דרך הפייסבוק. איך זה קרה באמת? סתם עלית על הפרופיל שלו, הוא עלה על הפרופיל שלך? לא, איך קוראים המפגשים האלה בפייסבוק? מה שקרה זה שאני פשוט לפרנסתי, אני עוסק בהפקה מוזיקלית, יש לי אולפן הקלטות פה בתל אביב, ויום אחד פנתה לה איזושהי מכרה, שהיא עולה חדשה מארצות הברית, ואמרה לי, תשמע, אני רוצה להקליט אצלך שירות ולשלוח לחבר שנמצא מעבר לים. שאלתי אותה מה זה מעבר לים, אז אמרה לי, הוא נמצא באיראן. אמרתי לה, אוקיי. וככה התחלנו איזשהו תהליך של עבודה על פרויקט שלהם בכלל. והתהליך הזה הבשיל לסוג של יחסים. התחלנו ככה להתקשקש בצ'אטים בפייסבוק, ודיברנו על ועל דה, אתה יודע. התחלנו להתוודע אחד לשני, וגיליתי שלמרות שאנחנו חיים במקומות אסטרטגיים מאוד בעייתיים, ואנחנו חוצים איזשהו גבול, עדיין בסופו של דבר אנחנו בני אדם, ויש לנו את אותם צרכים. אותי אתה לא צריך לשכנע, אבל איך באמת העולמות האלה נפגשו, הוא לא היה איזשהו חשש, איזושהי רתיעה, איזושהי הסתייגות? תראה, האמת כאילו דילגת על זה בקלות כזאת. כי זה מה שהמוזיקה עושה. המוזיקה יודעת לחבר בקלות כזאת, ובגלל ששנינו כל כך משוגעים. אנחנו חיים עם איזה דימוי של מדינה סגורה, של מדינת משטרה, של מדינה מפחידה, של האח הגדול בכל מקום. אני יכול להגיד לך שהתחלף שם השלטון לפני כמה שנים, היה את הנשיא שלהם, הקיצוני יותר. אחמדינג'אד. נכון. ומרגע שנכנס הנשיא החדש, שגם בא עם איזושהי בשורה לעולם, הוא אמר שהוא דיבר על השואה, והוא אמר שהשואה הייתה גם סוג של פשע נגד האנושות. זאת אומרת, הוא בא והכיר סוג של דברים התרככו, התעגלו טיפה. אני חושב שזה גם חלחל פנימה לאנשים, שיש מי שאומר שמאז ומעולם תמיד לא אהבו את הקיצוניים במדינתם, ותמיד שאפו, כן, להיפתח החוצה לעולם. ואני רואה את זה דרך הבחור הזה. דיברנו ככה סעיד חוסייני. דיברת איתי לפני השידור ואמרת לי אולי תרצה להשמיע סקיצה. אז זהו, רציתי לבקש ממך, מכיוון שאתה עם גיטרה, בוא נשמע איך השיר הזה בעירומו. כן, אז ואחרי זה ניגש לכל המתחות של האיטיז ביחד. נהדר, אז אני באמת אנסה להשמיע איך זה היה במקור, ככה גיטרה נטול מתחתיות. הנה, אני פותח לך את המיקרופון. יש לנו? יש. אוקיי. יואב אסיף באולפן חי. You had it all, but now it's gone. The voices slowly taking on you. Tomorrow seems so far away, but here I'm asking, let me stay and touch you. I wanna touch you, I just wanna touch you, nothing but touching you. Words alone won't be enough,
take my hand and open your heart. Oh, no, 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 no. Oh, no, no, no. Down, no, down, no. You might have known this day would come, when all your dreams will join as one. 1,000 reasons why fight back. I'll be here for you to take, as long as you need me to touch you. I wanna touch you, just wanna touch you. Nothing but touching you. Words alone won't be enough. Take my hand and open your heart. Open your heart. Woo! איזה פידבק. מקסים, מקסים. תודה. יואב אסיף, touch you. אני מיקרופון סגור, אבל שמעו אותי קצת, לא? אני אחזור על זה, אבל אין לי בעיה. מקסים, מקסים, מקסים. תודה, תודה רבה. יואב אסיף, בשידור חי כאן באולפן נש 88 משהו לילה. ואז חברת לסעיד חוסייני בטהרן. סעיד נמצא בכפר קטן ליד טהרן, שם הוא בעצם מפעיל אולפן הקלטות. הוא מתחבא בעצם, אי אפשר למצוא אותו. דווקא הנוכחות שלו הפייסבוקיסטית מאוד נמצאת שם, אבל הוא חי שם באיזשהו כפר עם ארוסתו, והם חולמים לעשות את המוזיקה שלהם ולהשמיע אותה ברדיו האיראני, רק שיש בעיה קטנה. הרדיו האיראני לא משמיע אנגלית. לא מעוניין להשמיע זמרת נשים. משמע מוכר? בטח. כן. זהו, וככה חברנו, ולשמחתי... גם פה אנחנו לא משמיעים נשים. גם פה? כן. וזהו, בסך הכל אני לא ידעתי למה לצפות, אבל אני יכול להגיד שיחד עם כל הדבר המורכב הזה, ישראל-איראן, הצלחנו בסופו של יום כן למצוא שפה משותפת, ולעשות משהו ביחד. תשמע, אותי זה מרגש, אני מקווה באמת שזה עוד חריץ, עוד סדק בחומה הזאת שבסוף תיפול. הלוואי, אמן. בוא נשמע מה עשיתם עם זה באולפן ובמיקסים ובאפקטים ואיך לקחתם את זה ל-80s. יפה מאוד. Touch you. Had it all, but now it's gone. Voices slowly taking on you. Tomorrow seems so far away, but here I'm asking, let me stay and touch you. I wanna touch you, just wanna touch you. Nothing but touching you. Words
אסיף והאספה. וסעיד חוסייני מאיראן. יואב אסיף, התחלת להגיד לי משהו. כן, זה נשמע אפילו כמעט אוטופי כזה, שבעצם בחור מאיראן ככה ובחור מישראל עושים מוזיקה ביחד, אבל מה שהתחלתי להגיד זה שאני לא אשקר לך, היה תמיד איזשהו חשש שריחף מלמעלה, לביטחונו של הבחור, כאילו שלא יעונה לו שום דבר חלילה, ולכן גם באמת כל צעד שלקחנו בדרך, גם לפני ראיונות בטלוויזיה, ואפילו ברכת שלא מצולמת שהוא שלח, כל דבר כזה דאגתי. קיבלתם אישור שלו. לבקש את אישורו, וזה היה נורא כיף. מה שככה גם בין ככה כשהמיקרופון היה סגור יצא לנו לשאול ולדבר, זה בעצם למה שנות ה-80, כאילו למה לא 70s, והתשובה היא שפשוט בשנות ה-80 גדלתי והתחנכתי על מוזיקה, אלה היו הצלילים הראשונים שספגתי, אז בעצם החלום שלי היה להוציא את הדברים שלי החוצה, ולבוא דרך העשור הזה, זה סוג של להתחיל מנקודת ההתחלה בשבילי, ואני רוצה לספר את הסיפור מההתחלה, מה גם שזה מחזיר אותי באיזושהי אווירה נוסטלגית לילדות, אז... בכך אנחנו מגיעים גם לשדות של אירוסים. נכון, שדות של אירוסים. שזה יהיה השיר שאיתו אנחנו ניפרד, שיר של שלמה ארצי. ואיך בחרת לעשות לו קאבר? מה עקץ אותך? אז לפני כמה שנים נתקלתי באוסף של שירים של שלמה ארצי שהופקו כולם בהפקה נורא מרשימה של אסף אמדורסקי. אני זוכר שעברתי על רשימת השירים, והשיר הזה לא היה שם. וזה שיר שמאוד אהבתי אותו מילדות, אחותי תמיד הייתה משמיעה. גרנו בבית כזה של בית מצומצם, גרנו בו אותו חדר, אני ואחותי, והייתה באמת משמיעה את שלמה ארצי, תוכנת אותו מבוקר ועד לילה. והשיר הזה איכשהו נכנס לנימים ולברידים, וכשראיתי שהשיר הזה לא מופיע, אמרתי, אין, זה חייב לקבל איזשהו חידוש רענן, והנה, הבאנו אותו לפרויקט. יופי, יואב אסיף, תודה רבה לך על המוזיקה שלך, תודה רבה לך על קירוב הלבבות עם האיראנים, תודה רבה לך על המשבצת. אני מקווה שאתה תהיה שליח של טוב, שלום ואהבה ושמחה. עם משהו כתוצאה מהשיר הזה, טיפה, כמו שאמרת, יסדוק את החומה שלבסוף תיפול, אז מה זה לכיפק, אני אהיה מבסוט. אנחנו ניפרד ממך עם שדות של אירוסים, תודה שבאת, לילה טוב. תודה רבה איציק, לילה טוב. להתראות. שם ילדותי ומה איתי אני אגדע טעון געגועים וזה חוזר את מבינה חוזר אליי בחדר כל שיר הוא זיכרון בלתי נמנע באצטדיון נדהם וצר מלאחי עם כל בני האדם אני יושב מחכה שהקונצרט יתחיל הלהקה מוכנה האצבע זיכרון בלתי נמנע אז לא הייתה לי מכונית גדולה אז לא ידעתי מה יש בשולה של הרחוב היחידי
בתים דומים, בלילה מי הבדיל, ולפעמים משם באים אליי עוד ילדים, אולי לא ילדים, זו לא אותה מדינה, כבר לא אותו החדר, כל שיר הוא זיכרון בלתי נמנע. אז לא הייתה לי מכונית גדולה, אז לא ידעתי מה יש בשולב של הרחוב היחידי שמעברו היו כמוסים סודות, שדות של אירוסים. עכשיו לכביש מהיר במכונית שעדכנית, אני נוהג זהיר מאנשים מחלומות מרוח גזענית, זו לא אותה מדינה, כבר לא אותו חדר, רק שיר כמו זיכרון בלתי נמנע. עכשיו לכביש מהיר במכונית שעדכנית, אני נוהג זהיר מאנשים מחלומות מרוח גזענית, זו לא אותה, זו לא אותה המדינה, כבר לא אותו חדר, רק שיר, רק שיר, רק שיר, רק שיר, רק שיר כמו זיכרון בלתי נמנע. אז לא הייתה לי מכונית גדולה, אז לא ידעתי מה יש בשולב של הרחוב היחידי שמעברו היו כמוסים סודות, שדות, שדות של אירוסים. רויאלטי Amazing Summer